הכוח של האשליה הוא כזה שככל שאתה מזהה איתו, הוא מכניס אותך ליותר אשליה, יותר עמוק לתוך האשליה. אז זה לא מפתיע בכלל שההתנהגות של האשליה הוא ליצור מה? עוד אשליה. עוד אשליה, עד אין סוף. עוד מהמתוק הזה. אז זה לא מפתיע. אנחנו תכף נפתח קצת מהנון-דואל, על ה... הוא מצביע, הוא מסביר על העצמי, והוא מתחיל לפרק מה לא עצמי. ורק אשליה יכולה ליצור אשליה. כל עוד אני מאופנת מהאשליה, אני עדיין אין לי כמיהה לדעת את האמת. כשאני, משהו בתוכי מתעורר הרצון לדעת האמת, אני מתחיל לראות ולהכיר עד כמה אני מאופנת מהאשליה. וככל שאני רואה עד כמה אני מאופנת מהאשליה, ואני רואה שזה לא לוקח אותי לשום מקום חוץ מלתוך חלום, ושזה גם לא משרת באמת, כי חשבתי שאם אני אצמד לאשליה, אני בעצם... יחווה את האמת, אני ידע את עצמי. והחוויה היא בדיוק הפוכה. כי בעצם, אם אדם מסתכל פנימה לתוך עצמו, האגו, המחשבה אני שהיא תופסת את עצמה כישות נפרדת, היא pain ridden. מה? pain? pain ridden. היא רוכבת על כאב. עוד מילה לזה, היא ניזונה מכאב. אז אם למישהו לא נמאס להמשיך להזין ולחוות כאב, אז הוא ימשיך. והוא מאמין שהוא יחווה אושר דרך זה. רק כשהוא יתחיל להיות כנה ויהיה מוכן להסתכל, הוא יראה שכל... הישות הנפרדת הזאת היא רוכבת, היא ניזונה מכאב. ואז זה גם מתבטא קולקטיבית. תראו כמה כאב וסבל, לא רק האדם בינו לבין עצמו, הוא גם דואג להכאיב ולדאוג לסבל לכל סובריו. אם זה אנשים, ואם זה בעלי חיים, ואם זה לה... בכלל לאוצרות הטבע, לא משנה מה, כי זה משהו, זה מניע אותו. וברגע שיש כאב אצל מישהו אחר, הוא ניזון מזה גם, מנטלי, צייקיקלי. ואז אנחנו יכולים לראות את זה גם מתבטא במדיה. פחד, מה זה פחד? זה לא כאב? במדיה הם רק מפחידים אותנו כל הזמן. ומה זה? זה כאב. חדשות. שליליות. כן, זה כאב. זה הכל כאב. כי מה זה פחד? זיכרון של כאב. אז אם אנחנו מבינים את זה, זה בכלל לא מפתיע. זה ברור. רק הרמדי היחידי זה שהתודעה תפנה את המבט שלה פנימה, והיא תבין שאין דרך אחרת. אין דרך אחרת. ואז יכול להיות שהיא תקנה השראה למי שרוצה להשתחרר מזה. מי שלא רוצה זה לא מעניין אותו כמובן.